תופעה מעניינת הפוליטיקה הישראלית. אני פוגש בשלטים, בחוצות, בתשדירים, חוקים ודברים מעניינים, סייעת שלישית בגני ילדים, חוק להעלאת התקציב לחיילים משוחררים, נושא של משפחתונים, עזרה למפעלים שנסגרו, וכהנה וכהנה. ואני פשוט יושב ולא מבין איך הדברים האלה עולים עכשיו. איך זה כשהדברים הללו עלו בכנסת הקודמת, בקדנציה הזאת של 2 שחלק מהדברים אנחנו היינו כתף לכתף או הובלנו אותם. דברים חברתיים, דברים שהם קשורים לכל ילדי ישראל. כן, גם חרדים, לכל ילדי ישראל. הדברים הללו נעטפו אחת לאחת על ידי המפלגות השונות, במיוחד אלה שהיו בקואליציה. המדד הנכון והאמיתי על חברתיות זה לאורך שנים ולאורך זמן. אנחנו, יהדות התורה, לא מתחפשים. אין אצלנו שחקני כדורגל מפורסמים, גם לא דוגמנים מפורסמים. אנחנו אנשים מאוד מאוד שקופים מבחינת המצע שלנו, מבחינת הדרך שלנו. היינו חברתיים, נשארנו חברתיים. היינו חרדים, נשארנו חרדים. דברים שעלו אחת לאחת בכנסת הקודמת, נפלו והופלו על ידי אותם אנשים שכרגע באים ושמים את זה בקמפיין הבחירות שלהם. עד לכאן אפשר לנסות ולזלזל באינטליגנציה של הציבור הישראלי. אתה לא חייב להיות חרדי כדי להסכים איתי, אבל אתה חייב להיות אדם אמיתי כדי להבין שההצגה הזאת זה פורים אחד גדול ומתמשך, שאין מאחוריו כלום. יהדות התורה הייתה חברתית, נשארה חברתית, המון שיתופי פעולה שהיה לנו דווקא עם מפלגות מכל קצוות הקשת, כולל מפלגת שמאל הקיצוניות ביותר בדברים החברתיים. אנחנו נמשיך לא להתחפש, אנחנו נמשיך להיות חברתיים גם בקדנציה הבאה. כי אצלנו חברתיות זה לא טרנד, זה מצווה, זה חלק מהחיים שלנו.